אנחנו חושבים גם, תשובה אמיתית היא, זה פיצוץ פנימי. מה זה פיצוץ? אדם צריך לשאול את הפיצוץ. מה זה פיצוץ? פיצוץ זה, אתה לא יכול לעמוד עם הפצצה שתתפוצץ לך בידיים. תתפוצץ לך בידיים ואתה תמות. פיצוץ זה, אתה בונה דברים בנפש שלך, שיעורי תורה, קביעת עתים לתורה. אתה לא חייב עכשיו לבוא לשיעור, ועכשיו הרגע יהיה הפיצוץ בנפש ותתחזק ותתקרב לשם. אלא בנית את כל החומר נפץ, את ה-TNT, את החוטים, את לא יודעים איך עושים. בנית את הכל, ויש לזה משהו מתקתק, פתאום יש פיצוץ בנפש של האדם ואדם עולה. ברגע אחד שהתחזקת טוב, יכול להיות שיהיה לך פיצוץ מהיר. אבל פיצוץ שהנפש הולכת ועולה, זה דבר שאתה בונה אותו. גם אתה יכול עכשיו, היית בשיעור, התחזקת, זה התחילת הפיצוץ, התקרבת. אבל לאט לאט ייכנס בך, האור הגדול, הכוח הגדול, זה הפיצוץ האמיתי, הפיצוץ החזק. ומתי שיש לאדם פיצוץ חזק, זה מדבק. פתאום רואים אנשים, עוד אדם מתחזק ועוד אדם מתחזק, כי מישהו היה לו הערה ופיצוץ אמיתי בתוך עצמו, והפיצוץ הזה סוחב איתו עוד אחרים. מתי שרואים קהילה, מתחיל תשובה גדולה, מתחיל בעם ישראל תשובה, התעוררות של תשובה, היה כמה אנשים עם פיצוץ גדול. והפיצוץ הזה הוא לא רק לשעתו לעכשיו, אלא יש פיצוצים שרואים את האותות שלהם אחרי 10 דורות, אחרי 20 דורות, אחרי 30 דורות.